Yani aynı parti aktif. Valla. Então você saiu porque טוב, אז הבעיה היא בעצם שכל פעם שסרבר עושה ריבוט, אז צריך לבצע את הפקודות של המאונט מחדש. בכללי, הפקודות של המאונט גם רשומות פה בסרבר אינישיאליזיישן, שזה בהתקנה של הסרבר, אז אנחנו מבצעים פה מאונט לדיסקים שנמצאים במערכת, אבל הם לא ניתנים לגילוי, זאת אומרת, אי אפשר לגשת אליהם. אז פה למשל, בפרמוטר אחד עושים, יוצרים את התיקייה הזאת, שנקראת Storage SS1T, ועושים Mount ל-Device SDB1. זה, פשוט רואים את זה בחיפוש לפי הפקודה הזאת. אז כשהסרבר עולה, בעצם צריך לבצע את הפקודה הזאת שוב, והחלופה לזה היא להתעסק עם דברים שעולים ב... עם מערכת ההפעלה, שזה בעצם מה שנקרא אפס טאב, זה קובץ שיש בו בעצם את הפרטים של הדיווייסים שמחוברים למערכת, אז ממש פירטנו פה את הסדר פעולות, דברים חשובים שצריכים להיות זה ממש לעבור אחרי ההוראות, בגלל שאני למשל לא עשיתי את זה בצורה מדויקת כל כך, וגרמתי לזה שהמערכת לא תעלה בכלל, ואז צריך להתעסק שם ליד השרת ולתקן את כל התוספות שעשו. אז אחד הדברים החשובים זה UUID, זה בעצם ה-ID של ה-Device שאנחנו רוצים לשים, והדבר השני זה בעצם מה הפורמט שלו, זאת אומרת אם הוא NTFS או EXT4 למשל, שזה מה שיש לנו, אני אראה את הפקודות האלה ואז אתם תבינו למה אני מדבר, ואז אנחנו הולכים לקובץ הרלוונטי, שזה 0 טאב, ומוסיפים בעצם עמודה שהיא נראית ככה, זה ה-UUID, יש כל מיני ורסיות לזה, זה יכול להיות UUID שווה ל, וזה ה-UUID שנמצא תכף, או באמת להגדיר את זה device, disk ב-UUID, ועוד פעם, את אותו UUID. את ה-mount point, זה מה שראינו למעלה, זה בעצם ה-storage SS1T, אחרי זה מגיע ה-type של זה, וזה פרטים שאני לא כל כך יודע ולא מתעסק איתם, אני משאיר אותם כמו שהם. אחרי שמוסיפים את הדבר הזה על ידי התוכנה V, מבצעים ריבוט בשביל לבדוק שהכל תקין, אם משהו לא תקין, אז כלומר, אם אתם לא רואים את הסרבר שהוא עלה, אז צריך למחוק את השורה הזאת ולבדוק מה עשינו לא בסדר. אז אני עכשיו אראה לכם פשוט מה מחפשים ואיך מחפשים. רק רגע, אני אפתח את המובה אקסטר. אוקיי. אז... אני קודם אבדוק את הדיסקים שיש. מה אמרת דיסק? אתה צריך לשתף את המסך הנכון. כן, כן. אתם רואים? כן. אז קודם אני מחפש מה הדיסקים שנמצאים כאן. אפשר לראות שזה הדברים של המערכת הפעלה, וזה ה-SDB שהוא מכיל שתי... מה שאנחנו עובדים איתו. צריך לשים לב שלא קוראים לזה SDB, צריך לפנות לזה עם, עם מספר מסוים, שזה הסקטור של הדיסק. אוקיי, לא, אז... תשחק לי את המאונט, זה שני גיטלי. איך? אני אומר, זה מה שדפק את לי את המאונט, שלא ידעתי שצריך לשים שם את האחד הזה. זהו, אז זה קריטי. עכשיו אנחנו... אז זאת פשוט הפקודה, copy-paste, ואפשר לראות פה שזה SDB1, וזה מה שאנחנו רוצים להעתיק. אנחנו ניקח את זה, נעשה Ctrl-C, אפשר לראות שזה, עשיתי עכשיו Ctrl-V, העתקתי את זה, סבבה. עכשיו אנחנו נבדוק מה הטייפ של הדיסק הזה. אז אני לוקח את הפקודה הזאת, df-t, ואני מחפש את SDB1. אז אני יודע שהוא XT4,
סבבה, אז יש לנו את כל הפרטים שאנחנו צריכים. עכשיו רק צריך לגשת לקובץ הרלוונטי, שזה ה-0 tab. אני פותח את זה בווים, אני לא אשמור את זה כי כבר שמרנו. ואפשר לראות פה, זה הקובץ, השורה האחרונה זה מה שהוספנו. לפני כן אפשר לראות את זה ככה. יש בסרברים אחרים, כמו שרשמתי גם בוויקי, ההתחלה פה יכולה להיות UUID ואז שווה, אז פשוט לשמור על אותו סדר כמו שרשום בקובץ הנוכחי, ולהוסיף לפי הסדר את ה-UUID, את ה-Mount Point, את ה-Type, ואת זה כרגיל, Defaults ו-0 ו-0, שומרים את זה כמו ששומרים בווים, ואחרי זה עושים ריבוט לסרבר ובודקים שזה תקין. אחת הבדיקות שצריך לעשות, רגע אם אני זוכר איך לצאת, אחת הבדיקות שצריך לעשות בשביל לבדוק באמת שהצלחנו, זה לבדוק לקיים את התיקייה שאליה עשינו מאונט. אז פה אפשר לראות שיש פה את הקובצים שלנו שיש בקונן, וזהו, וסיימנו. למישהו יש איזה שאלה? יש שאלה. למה לא עשיתם את זה עם הבאשר-סי, כמו שגילד אז אמר? כי הבאשר-סי זה בעצם, כל פעם שאני מתחבר ליוזר מסוים, אז הוא יבצע את זה. ואז הוא זורק הערה שכבר עשו מאונט לקונן, ודברים כאלה שעדיף פחות להתעסק עם זה לדעתי. עדיף שזה יקרה ישר שמתחברים, ושזה לא יהיה לכל יוזר את הפקודה הזאת. אין משהו כזה של כולם, משהו כזה שקורה את זה כולם? כן, ה-0 tab זה של המערכת הפעלה. זה עולה ישר עם המערכת הפעלה, וה-bash-rc זה ספציפית ליוזר. זאת אומרת, אם מישהו עשה ריסטארט לסרבר, ולך יש את הגישה לטקסופ נגיד, ושמתם את זה רק בטקסופ, אז הוא יצטרך להתחבר לטקסופ, ואז להתעסק עם זה. שעדיף שכמה שפחות יתעסקו. אני סתם אגיד שאם כאילו אתם רוצים להוסיף מאונט, נגיד שכחתם להוסיף, כאילו ואתם מוסיפים, אז לא צריך לעשות רימוט לכל הסרבר, כאילו אם עושים מאונט מינוס A, זה פשוט עושה רפרש וכאילו מתקן את כל ה-0 tab אוטומטית. ואת האמת שמוזר שזה, כי כשאני הגעתי... אבל אם זה עובד לך אז מגניב. אז את אומרת אבל פה, רגע, נתקע לי ה... כאילו, אחרי, לפני, בעיקרון אחרי שאתה מעדכן דברים ב-0 tab, אז אם אתה רושם את הפקודה mount מינוס A, זה פשוט עושה, כאילו עושה כאילו רפרש למערכת עם ההגדרות של המאונט החדש. אוקיי. ב-0 tab. אז אנחנו נוסיף את זה. פה, כאילו, אחרי השינוי של הווים. כן, בדיוק. אוקיי, סבבה. טוב, עומר, רק שאני אבין, אז ברגע שהתקנת את ה-0 tab, כל פעם שהמחשב עושה לו ריסטארט, הוא עושה את המאונט לבד? כן, זה משהו שהוא מבצע, או כמו ששני אמרה, שעושים מאונט מינוס A, או שהמערכת הפעלה עולה. אוקיי. אז תכלס עושים את זה פעם אחת, לא... כאילו פעם אחת מעדכנים את הקובץ וזה. זהו, ועכשיו כל פעם שפרמוטר אחד נופל, ואנחנו עושים לו ריסטארט מרחוק, אז הוא ישר עולה למצב שיש לו את המאונטים. אוקיי. עכשיו, אם אתה מקבל דיסק חדש, מה אתה צריך לעשות? אם מחברים אותו, אז צריך... אם אתה... אז קדימה. כאילו, כי אני התקנתי דיסק חדש, כאילו, מבחינת המאונט אתה מדבר, חיים? כן, כן, כן. למה? גם וגם, גם וגם. אז כשעשיתי דיסק חדש, כאילו כשהגיע הדיסק החדש שאני התקנתי, אז קודם כל צריך לעשות לו את הפרטישן הזה, זה עם אחד, אני יכולה לרשום מדריך איך עושים, כי חייבים שיהיה פרטישן בשביל להתחיל בכלל את המאונט, ואז פשוט אפשר להוסיף, למצוא, כאילו הוא כבר יהיה ב-DF-H, אז אפשר לראות מה, כאילו על אותה דרך, לראות מה ה-ID שלו, ולהוסיף אותו ל-0 tab, ופשוט לעשות מאונט מינוס A, וזה יעדכן. מה התפקיד של הפרטישן? אז אני לא ב-100% only, ואז אתה פותח כמו סקשן שאפשר לכתוב בו, שאתה פותח על כל הזיכרון, נגיד, לא יודעת מה, 2 טרה, אז אתה פותח סקשן בגודל 2 טרה,
אבל כאילו זה נותן את המקום בדיסק לרשום. אני לא כל כך יודעת את התיאוריה מאחורי זה, אבל כשהתקנתי כאילו זה היה חובה בשביל... שאלה, אם אנחנו מחברים דיסק, אנחנו חייבים אבל לבצע ריסטארט כדי שהמערכת תקלוט את זה? אז אני לא יודעת. כי זה חיבור פיזי. אתם רוצים שאני אסגור רגע את הפינה הזאת, אם כבר? אני אמשיך, אעשה את זה ואז אמשיך לשלי. שאלתך שמחברים דיסק, לא. אם אתה עושה לו פייל סיסטם, שזה ה-NTFS או X4 וכן הלאה, אז גם הדוקר אמור לראות אותו, בהנחה והוא בתוך ה-common space, ולא צריך לעשות ריסטארט למערכת בכל מקרה. והקובץ של מה שדיברנו קודם, עוד כמה דברים שהיה להגיד, ב-NF-TAB, זה קובץ מערכת שפותח אוטומטי ועושה את המאונטים האלה אוטומטי. כלומר, בלי המאונטים הוא מזהה שמחובר דיסק, אין לו גישה אליו. לגבי הפרטישנס והפייל סיסטם, הפייל סיסטם בעצם אומר למערכת איך באיזה פורמט לרשום את המידע שלו בתוך הדיסק. כי אפשר לרשום אותו בפורמט של לינוקס יודע, ובפורמט שהמק יודע, ובפורמט שווינדוס יודע, וכל אחד יש לו פורמט מעט שונה. כאילו הכי נפוצים והם הכי טובים לעבודה עם הסרברים. NTFS זה בעיקרון של ווינדוס. הפרטישן זה פשוט להגיד לדיסק מאיפה להתחיל ומאיפה לסיים לקרוא. כלומר, אם יש מכשיר אחד, פיזי, שאני רוצה לפצל אותו למה שפעם היו עושים C ו-D נגיד בווינדוס, אז אתה יכול להגיד שפרטישן ראשון מתחיל מ... לא יודע, מהכתובת 2000 עד כתובת 4 מיליון, ומ-4 מיליון וקצת עד הסוף זה הדיסק השני. ואז שאתה פותח, אתה פונה לדיסק מסוים, הוא יודע לאיזה כתובת, מה הכתובת הראשונה בדיסק, ומשם הוא עושה את כל האופסט. זה הסיבה שצריך גם פרטישן וגם פייל סיסטם, זה שידע איך לקרוא ולכתוב ולאיפה לגשת. אם יש לכם עוד שאלה, כאילו עוד משהו שדיינתם עליו ופספסתי הרגע, כי היה לי עוד משהו ושכחתי. דרך אגב, בן, אם יש לך מצלמה, אתה יכול לשים מצלמה? כן, יש לי מצלמה. שיש לי מצלמה. הנה, שמתי לי חגיגה. לי יש שאלה, אם מישהו מכם יודע. כאילו, כל פעם שהסרבר נופל, אז כאילו מיפוי של הדיסקים הוא לא אותו מיפוי. כאילו, נגיד זה אחד היה SDH, נפל, הוא כבר הופך להיות SDI, נגיד. לא יכול להיות. אז כן, גם אני חשבתי שלא יכול להיות, ואמרתי, אולי רשמתי לא נכון, אבל עכשיו כבר תיעדתי פעמיים, ויש לי אפילו צילום מסך שלה לפני, ועכשיו זה שוב השתנה כשזה נפל. עכשיו, אני יודעת למצוא את זה. ה-SDA, המספר השני, ה-SD זה אומר שהוא SSD, כאילו. כן. ה-ABCD זה נקבע לפי הסלוט הפיזי שהוא מתחבר לדיסק, לסרבר, סליחה. כלומר, אם תוציא שתי דיסקים ותחליפי אותם במקום, אז הם יקבלו את המספרים, הם יעשו סוואפ בשמות. עובדתית, כבר פעם שלישית שזה מחליף לי את ה... כאילו כשהסרבר נופל וזה החליף לו את המספר. זה אותם דיסקים כל הזמן? כן. כאילו, זה אותו דיסק אחד ספציפית שתמיד משנה לו את השם. יכול להיות, זה סתם אולי מה שאני חושב, אם את מחברת, נגיד מוציאה אותו, אז הוא ימספר את הסלוט הבא, כמספר של הסלוט של זה שהוצאת. יכול להיות הוא לא קולט אותו בהתחלה, ואז אחרי זה הוא קולט אותו, ואולי דברים כאלה? ואז מה לעשות? כאילו, לא אולי לשים אותו, לי, את, אותו אבל... את מי שעושה לך את הבלגן בסלוט האחרון מראש. שני, okay. כדאי שתחפשי, אצלך אם אני לא טועה, יש דיסק אחד לפחות שהוא NTFS, מזמנים עברו. אוקיי. Okay. שזה נשאר ככה, אבל הוא הסיבה שלא כל הדיסקים נמצאים באוטומאונט של הסרבר. כאילו, עשינו את זה פעם, שמנו גם את ה-NTFS, הסרבר לא עלה. פשוט לא yeah, ידע נכון, מה אנחנו נשאר בזה, הוא הגיע לשם, נשאר. ואהפנו אותו, ובגלל זה עושים מאונטים ידני. אגב, אם עושים את זה כל הזמן, אפשר גם לעשות פשוט קובץ בש של, רק של המאונטים. ואז כן, אם הסרבר יש. עושה ריסט, אז אני כבר יפתח את הקובץ הבודד היחיד הזה, יריץ אותו וזה, הוא יעשה מאונט להכל בלי... כן, לי יש, אז אני כתבתי לעצמי, פשוט תמיד איזה דיסק אחד ספציפי... כאילו ב-DF מנופייג' והעושה עליו. כאילו לא כזה מפריע, אבל... נראה לי בעייתי למי שיבוא אחרי, אולי.
אבל בסדר. תבדקי גם שיש לו, שהכל עושה מוגדר כמו שצריך, שיש לו גם פרטישן טוב, וגם... זהו, אני הגדרתי לו. אפשר בלי. אפשר בלי. אני חושב שיש אחד שהותחל, שרק עשו לו מאונט ישר, ו... נכון, שבר אותה לו. זה לא משנה, אני לא מפניאס במה שמה, אני רק אומר, זה קרה. לא, זה עובד, זה לא מפניאס. טוב, אני אשאיר את זה ככה בינתיים. זה בדיוק מה שהיה אז. אני רק אומר, יש מצב שזו אחת, זה גם בין הדברים שגורמים פולטים בעלייה הזו. ובגלל זה אין אותם, אבל אפשר, לדעתי מאונטים בקובץ בש זה קלאסי וזה יעבוד. כן, זה יש לי. בסדר, תודה. בבקשה. אין, מה אתה מתכוון שאתה אומר פייל סיסטם? זה התיקייה כאילו איפה שאתה שם אותה? כשאתה אומר לו אם זה NTFS או X4? פורמט של הדיסק, סבבה. בדיוק, אתה אומר לו איך לכתוב. כי בעיקרון אותו אחד אמור לעבוד בקיצור בשניהם. בוא נראה אם זה יעבוד מה שאני עושה עכשיו. רגע, סיימנו עם שאלה אחת? כן, נראה לי. אז זה די סוגר את זה.